היום אחד הטרנדים המאוד חזקים זה לשים כל מיני פסלים, בלי עיניים, בלי ראש. אני רואה את זה בתמונות, תמונות ענקיות בסלון שפתאום כל הפרצוף שלהם עם פרחים. לפי הפאנג שווי, כששמים פרחים ולא רואים את הפרצוף, בעצם לא רואים אותך. בתמונות ששמים בבית יש משמעות, כל דבר שרואים, כל דבר ששומעים, כל נכנס לתת מודע. כל דבר ששמים בבית צריך להבין שהוא צריך להיות חיובי, שהוא צריך להיות שמח, זה צריך להיות איזושהי רקדנית שעפה על עצמה, ולא מישהי שבלי פנים, בלי פרצוף, בלי יד, בלי רגל. את הפסל הזה היווני שהוא בלי ראש וחצי יד. זה דברים שלא שמים בבית. בחדרי תינוקות, לפעמים אני רואה את הילד, את התינוק הבוכה. מה, אני רוצה שהילד יקום בבוקר ויראה כל היום בכי של תינוק? לא, אני ארצה לראות ילד שמח. אני אוהבת לשים אצלי בבית, קודם כל פרחים, אני אוהבת ירוק, אני אוהבת שמח. אני בעיקר גם צמחים חיים. הם שואבים את האנרגיה השלילית מתוך הבית. אם תשימו צמחים חיים בבית, הבית יקבל אנרגיה הרבה יותר טובה.